אני לא יכול לחשוב על אירוע יותר מרגש. עשיתם דבר גדול ואתם בדרך לעשות דבר גדול. אני מבין שרובכם הולכים לגולני, נכון? גם גולני זה צבא. לא, גדוד 51 בגולני זה גדוד מפואר, ובאמת שיהיה לכם בהצלחה. הרבה חבר'ה לפני צבא הולכים לחנות ריקושט וקונים ופה. תאמינו לי, ההשקעה שלכם היא הרבה הרבה יותר חשובה והרבה יותר מועילה, השקעה בלימוד והמטען שצברתם לקראת הצבא, זה הדבר האמיתי. אני רוצה לשתף אתכם בכמה לקחים מאוד פרקטיים. אתם עוד, מתי מתגייסים? עוד כמה? 11 יום. אוקיי, אז אתם תהיו באוהלים, וזה שלהי החורף, אז קודם כל תהנו מהצבא. זאת זכות גדולה, זכות שאלפי שנים לא היה לעם שלנו. רק תיקחו 100 שנה אחורה, 200, 400, 1000, 1500 שנים אחורנית, כל אבותינו לא היה להם את הזכות, זו זכות גדולה, ותנסו ליהנות. בזמן אמת אל תחשבו ארוך. אומרים לכם לעלות לגבעה, תעלו לגבעה. לא לחשוב, עד סוף המסלול יש ככה וככה, כל דבר בעיתו. ההתחלה היא קשה. בהתחלה יש, לפחות לי היה הלם בערך 3 חודשים, עד שבכלל התחלתי להבין מי נגד מי. באמת עצות פרקטיות, יבלות. חייב איזה, יבלות ברגליים, טיפ. לפני שאתם הולכים לישון, קחו חוט ומחט, תעבירו את החוט דרך היבלת, תגזרו, תשאירו כל הלילה את החוט בתוך היבלת עם שתי הקצוות, ואז זה ייבש לכם את היבלת בלילה, בבוקר אתם קמים, מושכים את החוט, אין יבלת. תלמדו ליהנות מהחושך. עיקר הלחימה, כל זה בלילה, ואנשים רגילים ביום מתקיימים חיים, בלילה הולכים לישון, צריך ליהנות מהחושך, להכיר את הכוכבים, להכיר את גרמי השמיים, תשקיעו המון בניווטים, כי זה לא מובן מאליו, המפקדים ילמדו אתכם לראות ולהסתער ומה לא, אבל ניווטים זה הדבר האמיתי, כי אם לא יודעים להגיע למקום, אז לא עשינו שום דבר, וזה באמת תלוי הרבה גם בראש גדול. אל תחשבו על הבית, תשכחו מהבית, כשיש בית זה בונוס, אבל אל תלכו לריקושט, באמת, אל תוציאו שקל, אני פה אומר להורים, אל תפנקו, לא צריך את זה, את האיזודיר בדיר, הכל יש היום בצהל, או חשב את תקציב צבא הגנה לישראל, הוא תקציב בסדר גמור, אל תשכחו את הנשק, תשמעו מה היה לי בטירונות. לא פעם אחת, לא פעמיים, 3 פעמים שכחתי את הנשק. בפעם הראשונה אמרו לי לקשור את הנשק, זה היה עונש משפיל, לקשור את הנשק אליי. בפעם השנייה כבר לא סמכו, הצמידו לי בן אדם 24 שעות בממה. קם באמצע הלילה לשירותים, מישהו בא איתי, לוודא שאני לא שוכח את הנשק. בפעם השלישית כבר 5 אנשים, מפקד ו4 מסביב. אל תקומו מטר בלי הנשק. תראו, החוק בצבא זה קשה, זה טוב. תבחרו תמיד בדרך הקשה יותר. מה שקשה יותר זה טוב יותר. וזה הפוך גם, ותהיו חברים. תהיו חברים אחד עם השני. אז אתם עוברים עכשיו משלב הישיבה לשלב הזחילה. ואני חושב שהישיבה הזאת וראשיה, הרב אבר, הרב קורצווייל, שלמדו בישיבת חברון, אבל גם ידעו להגן על מדינת ישראל ולהילחם במלחמת ששת הימים, במלחמת יום הכיפורים, זה האידיאל. אנחנו לא פשרה. אנחנו לא פשרה בין הציונות האמיתית, שזה כביכול הלא דתיים, והיהדות האמיתית, שזה החרדים, לא. האידיאל זה אתם. אתם האידיאל.
שיחות על, על כל הנושא של מה שנקרא, כי דעתי בטעות, אבל מה שנקרא שוויון בנטל, תקרא לזה שיתוף בזכות. קודם כל אין שוויון ואין נטל. אין שוויון, כי לא הרי גדוד 51 שהם ככה לא זה, לא הרי גדוד 51 ושיקמיס, אין שוויון, פה לא נעבוד על עצמנו, ומצד שני זה לא נטל, זו זכות. אז שיתוף בזכות, אבל במהלך הדיונים, אחד השלבים, מי ששוחחתי אמר, אתה יודע מה, אני מבין מה אתה אומר. כמו שספורטאי מצטיין, יש ליבו תורה, עילויים. אמרתי, עצור, לא הבנת אותי בכלל. רבותיי, אנחנו פה בזכות התורה. התורה היא סיבת הקיום שלנו. התורה נותנת לנו את הסיבה להתקיים פה, והצבא נותן לנו את האפשרות להתקיים פה. אבל זה לא איזה תבלין. ופה בשיח הציבורי לפעמים קצת מתבלבלים בעניין. הרי גם דוד בן גוריון, כשהגיע לוועדת פיל, שאלו אותו, למה מגיע לכם מדינה? הוא לא אמר, בגלל שרוצים אחרינו, בגלל שיורים עלינו פטילים, הוא אמר, התנך הוא המנדט שלנו. זה דוד בן גוריון. לא הרב קוק, אלא דוד בן גוריון. וזה לא השתנה וזה לעולם לא השתנה. התורה היא זכות קיומנו פה, והיא תכלית קיומנו פה. ואסור לנו לאבד את הדבר הזה. אז אתם יודעים, נשיא טורקיה כינה עכשיו את הציונות פשע נגד האנושות. אנחנו עברנו עכשיו את פורים עם המלאק, וקראנו גם בהפטרה על אחד השלבים של המלאק. לאורך ההיסטוריה, הדרך, מה מייחד את השיטה המלאקית מכל השיטות האחרות? הרי גם מדיין נלחמו בנו, גם הפלישתים נלחמו בנו. מה מיוחד בשיטה המלאקית? לפני שהם ניגשו, תמיד המלאק לאורך ההיסטוריה, גם במדבר, גם בסיפור מגילת אסתר, גם בעת החדשה, לפני 70 שנה, המלאק תמיד, לפני שהם ניגשו להשמדה פיזית, תמיד קדמה להשמדה פיזית שבירה רוחנית. אז בעצם במדבר, כשהם תקפו את החלשים ביותר, המטרה, זה בעצם פעולת טרור, אולי פעולת הטרור הראשונה נגד העם היהודי, מאז ספגנו הרבה, המטרה הייתה לשבור אותנו רוחנית. גם במגילת אסתר, למה קוראים לפורים פורים? כי הטילו פור על התאריך של ההשמדה. למה הטילו פור? למה אמן לא ישב עם יועציו על גנט, על לוח שנה, ואמר, מבחינה לוגיסטית, כדאי בתאריך הזה והזה להשמיד את העם היהודי? לא, הוא לא עשה את זה ככה. הוא הטיל פור כי הוא ידע שאנחנו מאמינים והכל בתכנון מלמעלה. אין מקריות. ובכוונה הוא רצה להראות, יש מקריות. לשבור את רוחנו, ורק אז לגשת להשמדה פיזית. גם במדבר, אשר קרחה בדרך. זה מקריות. גם בעת החדשה, הנאצים, הרי הם עלו לשלטון ב-1933, ואת ההשמדה הפיזית רק החלו ב-1941. בשנים שבתווך, הם הפעילו, לא ניסיון, אלא פעולה מאוד אפקטיבית של שבירה רוחנית שלנו, גם מבפנים.